שלום רב וברוכים הבאים לפודקאסט זמן בריאות, הפודקאסט הרשמי של המרכז רפואי שמיר. אני חנן תומר והיום אנחנו בשיחה עם פרופסור אורית רייש, מנהלת המכון לגנטיקה רפואית, מומחית ברפואת ילדים ומומחית בגנטיקה רפואית. היום נשוחח עם פרופסור רייש על תחום מרתק מאין כמוהו, הגנטיקה של כולנו. ננסה להבין כיצד משפיעה הגנטיקה על תכנון המשפחה ועד כמה רחוק יכול וצריך אדם ללכת כדי לנסות ולגנות פרטים על הגנט בין העדות השונות מבחינה גנטית. נעסוק גם במחקרים פורצי הדרך שנעשו כאן אצלנו במרכז רפואי שמיר בעשורים האחרונים, בעיקר בשניים מהם, גילוי גן שאחראי לתסמונת FTO הנדירה, וגילוי הגן שאחראי על חלוקת הצדדים בגוף. שני גילויים עולמיים שזיכו את המכון הגנטי שלנו בפרסום בינלאומי. אני מזכיר לכם, לפני שמתחילים, פרקים של התוכנית זמינים עבורכם בכל רגע באפליקציות השונות, בספוטיפיי, באפל וגם בגוגל. חפשו זמן בריאות או פשוט, המרכז ואם נתקלתם במידע שמעניין אתכם אנשי הקשר המרואיינים שלנו תמיד זמינים עבורכם באתר המרכז הרפואי. אז שוב שלום פרופסור רייש מה שלומך? היי בסדר תודה גמור. תודה שהצטרפת אלינו. אני רוצה להתחיל באמת בדבר אולי הכי בסיסי שיש הגדרה של פגם גנטי או מחלה נדירה מה ההגדרה המדויקת מבחינת המדע אחוזים אולי דוגמאות גם להבדלים ואיך כל זה מתקשר לעשייה שלנו כאן במכון הגנטי. אוקיי, okay, קודם כל ברמה של uh, מה זה uh, ממצא גנטי, הגנטיקה נמצאת בגרעין של כל תא ותא של גוף האדם, והיא בעצם הקוד uh, מאכתב ומנחה את uh, פעילות התא. לא כל דבר שהוא גנטי, או לא כל פגם שהוא גנטי, הוא גם פגם שעובר בתורשה, מכיוון שחלק מהפגמים נוצרים לאחר ההיווצרות של התא והם נרכשים. ככלל הממצאים הגנטיים הופכים להיות אה, משמעותיים ושכיחים וזאת מכיוון שבמדינות מתפתחות אנחנו ממגרים אה, מחלות זיהומיות וממגרים אה, סיבות אה, סביבתיות שבעבר היו גורמות אה, לתמותה ולתחלואה והיום הפגמים הגנטיים תורמים לשיעור יותר גבוה מהחולי שאנחנו אה, מוצאים גם בילודים וגם במאושפזים. שאלת על מחלה גנטית, מחלה גנטית מוגדרת סטטיסטית פגם גנטי שמופיע באחד לאלפיים אנשים, אבל יש גם ממצאים שהם גנטיים שהם לא נדירים. רק כדי לסבר את האוזן בסביבות שלושה אחוזים מכלל הילודים נולדים עם פגם משמעותי. מחצית שלושה אחוזים האלה זאת אומרת אחד וחצי אחוזים לערך הם בגלל בעיה גנטית. חלק מהבעיות הגנטיות הן מורשות וחלק הן בעיות גנטיות שקורות לראשונה באותו צאצא. אבל אני מניח ש... באוכלוסייה הכללית יש יותר משלושה אחוז נכון מספרים יותר גבוהים של פגמים גנטיים ומחלות גנטיות שלא תמיד הם גם נכון. אנחנו מודעים אפילו לקיומן. נכון היום להגיד שיש משפחה ללא פגם גנטי זה הדבר היותר נדיר יש יותר משפחות שמוצאים בהם פגמים גנטיים מאשר משפחות שאין בהם פגמים גנטיים. תיקח למשל את מחלת הסרטן, כעשרה אחוזים מכלל הממאירויות הם בגלל פגם גנטי, חלקן הן מורשות שעוברות בתורשה במשפחה וחלקן הן נוצרו לראשונה באותו תא. תיקח רמות אחרות כמו הפלות, הפלות קורות בחמישה עשר אחוז מכלל ההריונות 50% מכלל ההפלות הם בגלל פגם גנטי. יש פגמים שהם פגמים בכרומוזומים, שזה חלק מהמבנה האריזתי של הגנום, וחלק בגן הבודד. אם תיקח תמותה של תינוקות, 30% מכלל המקרים של תמותה של תינוקות הם בגלל פגם גנטי. ואפילו באשפוזים של מבוגרים, אנחנו מדברים על מדינות מפותחות, בסופו של דבר 10% מכלל הסיבה לאשפוז של מבוגרים במדינה מפותחת שזה לא בגלל זיהום ולא בגלל סיבה אחרת סביבתית הם בגלל פגם גנטי ולכן אתה מבין מזה ששיעור פגמים הגנטיים הולך ועולה ככל שגם המידע הולך וגדל ככל שמחפשים וככל שיש סיבות אחרות שנשללו שכבר טיפלת בהם ומיגרת אותם. אז בהערכה מה 10% נניח מהאוכלוסייה סובלת מפגם גנטי כלשהו. אפשר להגיד היה. שכן ששוב אנחנו אומרים גם גנטי הוא לא בהכרח בהכרח מורש אלא יכול להיווצר לראשונה באותו אדם. אז אני אשאל אז בוא נשאל את זה אחרת רצינו לדבר מקודם על מה בדיוק אנחנו עושים פה במכון הגנטי אבל אני אשאל גם עוד שאלה איך אני בכלל יודע שיש לי מחלה גנטית זאת אומרת בן אדם מן היישוב רגיל שבריא בדרך כלל עד כמה הוא צריך מה הוא צריך לבדוק או האם בכלל הוא צריך להיבדק. ואיך זה מתקשר לפעילות באמת כמו שאלתי בהתחלה על מה שאנחנו עושים כאן. אז אוקיי יש שני סוגים של מצבים שבהם יש מודעות לגנטיקה. מצב אחד כאשר יש מחלה משפחתית אותו אדם יודע שהוא קרוב למישהו חולה במשפחה הוא צריך לאתר את הפגם הידוע המשפחתי זה נקרא אבחון דיאגנוסטי זאת אומרת שיש הבחנה כבר ידועה ובגלל ההקשר אליך. אתה מאתר את הפגם הגנטי הידוע. לעומת זאת יש מצבים שבהם אתה אדם בריא, אדם בריא בהחלט יכול להכיל בקר... בקרבו פגמים גנטיים שיכולים להתבטא בהמשך או שהוא לא יודע על קיומם, למשל נטיית יתר לקולסטרול גבוה, נטיית יתר לממאירויות, נטיית יתר להפרעות לב. ככל שמתגלה יותר ויותר מידע בתחום הגנטי אנחנו נעשים פרואקטיביים וגם המידע שאנחנו נותנים לאוכלוסייה שהיא בריאה הוא מידע משמעותי. זה מתקשר למה שאנחנו עושים במכון הגנטי, נותנים שירות בעצם לכלל האוכלוסייה החל מתכנון ההיריון, בהמשך לידת תינוקות, כלה בגילאים של הילדות ובהמשך אפילו גילאים מבוגרים וכולל ממאירויות. אז אם אתה לוקח את הסיפור של תכנון משפחה. עוד לפני זה רגע ברשותך לפני שנגיע לתכנון משפחה עד כמה רחוק מהניסיון שלך אנשים מוכנים ללכת אנשים שאין להם היסטוריה או רקע מוקדם. כדי בכל זאת לנסות ולפשפש בעברם ולמצוא איזה משהו כזה. אז ישנם סקטורים שונים. ככל שאתה מודע יותר וככל שיש לך נגישות למידע הרפואי, וככל שאתה רוצה להיות בריא יותר ולהיות טוב יותר, אתה מגיע, שואל ובודד. יש אוכלוסיות שהן מאוד מודעות לזה. בעיקר זה אוכלוסיות שרוצות להקים משפחה, הם אלה שבאופן רוטיני גם מוכוונות. אוכלוסיות אחרות זה אוכלוסיות של נשים שרוצות לשלול ממאירויות, גם ממאירויות של סרטן שד שחלה, בהמשך הממאירויות של הקולון. אנחנו מדברים על אנשים בריאים שרוצים למקסם את המידע לטובתם על ידי הנגשה של המידע לעצמם ונקיטת עמדה מניעתית. להופעה של המחלה. אז באמת בוא נדבר על תכנון הריון הגענו לדבר על זה שזה חלק משמעותי מה, מהפעילות שלכם באמת אולי את יכולה להרחיב עד כמה באמת הבדיקות האלה נפוצות כמה עושים אותן כמה צריכות או צריכים לעשות אותן האם יש צורך באמת בטווחי גילאים שונים ברקע משפחתי כמו שדיברנו מקודם באמת שכולם באמת יעשו את אותן בדיקות. ואולי עוד שאלה אחת אני נוכח גם השאלה שאלתי מקודם עד כמה אנשים מוכנים ללכת רחוק כדי להוסיף לעצמם עוד. בדיקות אני יודע שיש היום מציעים גם בדיקות מעבר לבדיקות המאושרות עד כמה באמת יש לך רחוק לכאורה אין לזה אין לזה סוף אין לזה גבול. ככה, אז קודם כל הרפואה הציבורית בארץ היא אחת הרפואות הטובות בעולם וכנ"ל גם הסל הבריאותי. היום כל זוג מופנה לבצע בדיקות שקוראים להם בדיקות סקר גנטיות. שהמטרה שלהם לאבחן האם מישהו נסע בלי שהוא יודע למחלה שיכולה להתבטא במחלה קשה אצל העובר. אנחנו מדברים בעיקר על סוג של מחלות שנקרא מחלות רציסיביות שבהם רק כאשר שני בני הזוג הם נשאים גם גנטי יש סיכון להיווצרות מחלה בעובר ובדיקות הסקר מיועדות לאנשים שהם בריאים שרק בגלל העובדה שהם בריאים ורוצים לתכנן משפחה, הם הולכים לעשות את הבדיקות האלה. כדי לשלול את הסיכונים של ילודה של צאצא חולה. וכמובן הבחירה של איזה בדיקות לעשות, בחירה שהיא מושתתת מידע רפואי שיש גם במאגרי המידע הציבוריים של משרד הבריאות, איגוד הגנטיקאים ומאגרים עולמיים. הכוונה שלנו ללכת בעיקר למחלות שהן שכיחות יחסית. זאת אומרת סיכון של 1 ל-3,000, אנחנו הגדרנו קודם שזה מחלה נדירה, אבל הסיכוי למחלות, קרב המחלות הנדירות, אנחנו בוחרים את המחלות היותר שכיחות מביניהם כדי למנוע אותן. אז אנחנו פרטואר של הבדיקות שאנחנו אה, מייעדים לזוגות נטולי היסטוריה ונטולי סיכון אה, מודע מראש. מוכוון לחלות שהן חסוכות מרפא והן שכיחות יחסית. מה? סיסטיק פיברוזיק למשל? כאלה. נכון, למשל ציסטיק פיברוזיס, למשל פמיליאל דיסאוטונומיה, למשל טייזאקס, למשל איקס שביר וכולי. שאיקס שוויר זה אחת הדוגמאות למחלה שמורשת רק מאימהות. שאלת קודם לגבי מחלות שעוברות הבדלים בין זכר ונקבה, זה בעצם אחת הדוגמאות למחלה שנבדקת רק אצל הנשים ולא נבדקת אצל הגברים. בגלל האופי של התורשה שהיא אחוזה במין, זאת אומרת היא אחוזה על כרומוזום X והיא עוברת רק מנשים. לצאצאיהן. באופן okay, כללי בודקים יותר נשים מגברים, נכון? בתכנון ההיריון והלידה. בדרך כלל זה תלוי בנגישות. כרגע הנגישות היא זהה לגברים ונשים. מי שיותר עושה את הבדיקות הם נשים, כי הם כבר נמצאות במעקב הריון, אבל ככלל זה אמור להיות גברים ונשים באותה מידה. אבל יש בדיקות שהם, היא הבדיקה היחידה בעצם שכיום היא מוגדרת כבדיקת סקר שהיא גם בסל והיא מורשת מהאם. הבדיקה הנוספת זה בדיקת דושן שהיא הבדיקה שנוספה לא מזמן והיא גם מורשת מאימהות לצאצאיהם שוב בגלל התלות בכרומוזום X. אז דיברנו על תכנון הריון, דיברנו על מחלות, בוא נדבר על אוכלוסיות אולי, זה נושא מאוד מעניין, הבדלים בין אוכלוסיות, זה מה שאנחנו נתקלים פה גם אצלנו פה במרכז רפואי שמיר, למשל מוצא עדתי, עד כמה המוצא גם משפיע על המאגר הגנטי של האדם. ו... ואולי אם יש לנו גם איזה דוגמאות מעניינות שאפשר לספר על הדברים האלה. בעבר שיעור הנישואים תוך עדתיים היה גבוה יותר מאשר עכשיו. היום כאשר האוכלוסיות נפתחות, אפשרויות מיזוג בין המשפחות, אינטראקציה חברתית, פריצה בין שכבות חברתיות, חושפות את זה למצב שבו אנשים מוצאים בני זוג. שלא מהמגזר שלהם, לא מהעדה שלהם ולא מהמעד הסוציו-אקונומי שלהם, והדבר בא לידי ביטוי גם בגנטיקה. הבסיס של האבחון הגנטי הוא מבוסס על שכיחות, שכיחות של מוטציה. ובעבר כשהיינו אוכלוסיות סגורות, לכל אוכלוסייה היה רפרטואר של המוטציה של אותה אוכלוסייה, ובאמת היינו תופרים מערך בדיקות גנטיות שונה לאשכנזים, שונה לתימנים, שונה למוסלמים, שונה לכל מגזר ומגזר. בוא נחדד כי, כי בעצם הם נמצאים בתוך הקהילה שלהם ומתרבים רק בתוך הקהילה שלהם, מה שבעצם 네. גורם לשימור של המצב הגנטי הייחודי הזה. נכון? נכון, ועלייה בשכיחות בקרב אותה אוכלוסייה. בקרב אותה אוכלוסייה, בדיוק. נכון, אבל ככל שיש פריצה וניסויים בין עדתיים ובין מגזריים, אז אתה כבר אין ערך לבדיקה. הספציפית שהיא תלוית מוצא והיום אנחנו עושים את הרפרטואר רחב יותר ולא תלוי תלוי עדה. היה איזה מחקר שעשינו פה אצלנו לגבי יוצאי עיראק ותימן, נכון? אולי זה יכול להיות דוגמה מעניינת ל... נכון, אחד נתונים שמצאנו במכון הגנטי זה היה פרי של עבודה רב מרכזית, אנחנו ריכזנו את חולי נשאויות לציסטיק פיברוזיס ומצאנו אינטציות מסוימות נמצאות בשכיחות יתר, יתר אצל האוכלוסייה מצאי עיראק ויוצאי תימן שבעבר לא נכללו ברטואר של הנבדקים לציסטיק פיברוזיס. תקוות המחקר שלנו אנחנו גם פרסמנו בכמה ז'ורנלים מאוד מכובדים בעולם והרפרטואר הארצי השתנה ומאז נכללו גם העיראקים וגם התימנים במניין חולים של ציסיק פיברוזיס והמוטציות שלהם הוספו למכלול הזה דבר שלא היה קודם לכן כל גילוי כזה בעצם אפשר לומר מציל חיים זאת אומרת בשפה הכי פשוטה זה עוד גילוי שיכול לחסוך סבל למשפחות אחרות בתכנון משפחה. נכון בהחלט כל גילוי שהוא גילוי גנטי שהוא משמעותי. שהוא נבדק, שעבר ולידציה, שיש לך הוכחות מאוששות גם במודלים, מהווים נדבך מאוד משמעותי בשיפור גם איכות החיים, גם תוחלת החיים, גם מניעת סבל וגם מניעת העמסה על מערכת הציבורית. אני יכולה לתת לך דוגמה על מחלות חדשות אפילו שמצאנו פה במכון הגנטי, שזה היה פרי... עבודה מחקרית של עשר uh, שנים שבהם uh, הגיעו אלינו uh, קרוב ל-12 ילדים עם uh, מחלה חדשה שלא נודעה עד אז שהיא הייתה uh, השתקפה בליקוי קוגניטיבי, במומי לב, מומים uh, בעור שמאוד uh, היו ספציפיים uh, ומיוחדים, תמותה צעירה בגיל uh, שנה שנה וחצי. אספנו את כל המקרים האלה וחקרנו ושללנו מחלות אחרות ובשיתוף פעולה רב מרכזי עם מרכז מוביל בצרפת ואנחנו במרכז נקר, מצאנו, נתנו שם למחלה הזאתי, שזה נקרא FTO על שם הגן החדש שמזוהה עם המחלה הזאתי, מצאנו את המוטציה הזאתי, בפעם הראשונה בעצם בעולם וכאשר חזרנו למשפחה הרחבה שכללה עשרות אנשים וסרקנו לימדנו את המשפחה שבעצם הם חייבים לעשות אבחון של כל האנשים שנחשבים לבריאים באותה משפחה במרכאות כי הם בפועל הם נשאים וכאשר גילינו זוג שהם נשאים עשינו אבחון או תכנון הריון החזיר רק את העוברים התקינים ומאז הגילוי שזה היה ב-2010 לא נולדו ילדים כאלה במרכז הרפואי. שזה ממש מדגים אפליקציה ממשית זיהוי מחקרי, הושש במודל עכברים ואחרים, חזרה על האדם ומהמחקר זה הגיע למיטת החולה, אין יותר את המחלה הזאת, שזה היה בשורה מאוד גדולה לאוכלוסייה הזאתי. שממש שיתפה פעולה איתנו. Okay, תראי, טוב שאת מדברת אני שואל את עצמי כאילו למה בעצם אין איזושהי תעודת זהות גנטית משהו שבעצם כל אחד מקבל כשהוא נולד ובפירוט עד כמה שניתן לדעת של הדברים שממהם הוא סובל. זה לא יכול לצמצם משמעותית את הסבל מצד אחד ואת עודף הבדיקות מהצד השני? שאלה מאוד טובה הנושא של תעודת זהות גנטית נדון בהרבה פורומים ובהרבה מרכזים בעולם ככלל. ככל שאנחנו יודעים יותר אנחנו גם נחשפים לבעיות אתיות, בעיות תרבותיות שצריכים להתגבר עליהן, ובנוסף נושא של הגבלות רגולטוריות. היום יש חוק המידע הגנטי שמתייחס לזה שהמידע אמור להיות שמור ומאוגד ו... לא פרוט גם בגלל סטיגמטיזציה של עלולה להיות לאותם ילדים או לאותם אנשים שאין מזור כרגע לטיפול שלהם עלול לגרום לבעיה שלהם או עלול לגרום לבעיות ביטוחיות וכולי. הנושא הזה דווקא בימים האלה הנושא של הנגשת המידע הגנטי נדון גם בפורומים מקצועיים שאני חברה באחד הפורומים האלה. שוב הנושא של מידתיות כמה להגיד איך להגיד איפה להגיד איפה לרשום אתה צריך לשמור על החולה מחד ולטייב את הטיפול בו מאידך על ידי פיזור המידע ואנחנו הולכים עקב בצד אגודל בנושא הזה. דיברת מקודם גם על הטיפול זאת אומרת צד אחד זה האבחון צד השני זה גם מה עושים עם האבחון הזה הלאה ודיברת על זה שבעצם גם עם המשפחה הזאתי עשיתם איזושהי הפרדה בתכנון משפחה אני מניח שזה קשור לעובדה שהמכון פועל בתוך בית חולים שיכול להציע איזושהי מעטפת מאוד גדולה של מעקב אחרי הדברים האלה אני יודע שנפתחה פה למשל לא מזמן מרפאה חדשה לנשאיות של BRCA, שזה גם חלק מהעניין הזה זאת אומרת שזה לא רק הדגש פה מה שאני רוצה להגיד שהדגש פה הוא לא רק על האבחון אלא גם על המעקב. קו הטיפול לאחר מכן, נכון? נכון, המעטפת שבית החולים יכול להגיש לאבחון הגנטי הוא עצום. אתה נתת דוגמה אחת, זה הנושא של נשאיות של BRCA, שזה נשאיות לאחד הגנים השכיחים שגורמים לסרטן שד ושחלה. יש משמעות אבחונית קריטית טופלות האלה, כי ברגע שאתה עושה את האבחון, יש משמעות טיפולית, פשוט מטפלים אחרת בנשאיות ל-BRCL לעומת כאלה שהן לא נשאיות ולכן האבחון הוא קריטי, הוא נעשה בזריזות, הוא משוקף לרופאים המטופלים, לרופאים של המטופלים האלה וחוזר חלילה. ובעצם העובדה שאנחנו יכולים לשבת ביחד, לדון, לתפור את המעטפת הטובה ביותר לחולה, additive value מאוד משמעותי לחולה שנמצא במסגרת. אותו דבר אתה יכול לקחת לנושאים שונים, גם הנושא של ילודה. ברגע שאנחנו מוצאים איזושהי אבחנה שהיא גנטית, יש לנו מעטפת של מערך הגינקולוגיה והמיילדות עם סריקות, עם אדמיות, שאנחנו נעזרים גם באולטרסאונד וגם ב-MRI, בייעוצים כירורגיים או ייעוצים מוכוונים למערכת הנפגעת או ייעוצים נוירולוגיים וכולי. אותו דבר יש לנו גם בגיל המבוגר. לא מזמן היה לנו מקרה ממש מרתק שנקראנו לתת ייעוץ לחולה שעבר דום לב בגיל שלושים ובמסגרת האבחון הזה מצאנו שהבעיה שלו לא נמצאת מתחת לפנס אלא נמצאת הרחק הרחק בחשיכה. בעצם מצאנו שיש <חלק> לו פגם, זה החלק גם... הכי מעניין גם בעבודה שלכם, ממש לחפש מתחת לכל אבן בשביל למצוא את הדברים נכון, האלה. נכון, הנושא של זיקוק המידע הוא נושא מאוד קריטי, שבו אתה בעצם מפעיל את המיטב שבך. יש לנו ביואינפורמטיקאים ויש לנו... מומחים לגנטיקה מולקולרית ויש לנו רופאי ילדים שמומחים בקליניקה ויש أي, בוא לנו... בוא נספר בקצרה אולי על המקרה הזה דווקא מאוד מעניין על איך בסוף הגעתם למסקנה אחרת מהאבחון ש... שנחשד, בהתחלה. שנחשד בהתחלה זה מאוד מעניין הדבר הזה <אז> <אז> דווקא. כן אז ברגע שאתה רואה אדם שבגיל צעיר יש לו דום לב אתה מיד חושב על. קבוצה של גנים שפגם בהם יכול לגרום לבעיה לבבית. אבל לחולה הזה היה גם ממצאים נוירולוגיים נוספים שגרמו לנו לחשוב שהמחלה נמצאת בכלל במקום אחר ולא נמצאת מתחת לפנס במרכאות שזה הקבוצה של הגנים הלבביים. ובאמת סרקנו את כל הגנום שלו ומצאנו שהפגם שלו הוא בעצם בחילוף החומרים של אה, הנחושת שיש לו בעצם הרעלת נחושת לאדם הזה והנחושת האקססיבית המוגברת שקעה לו גם במסלולים של הובלת הקצב אה, בלב וגרמה לו להפרעת הקצב. זה נכון שהטיפול הסופי הוא טיפול של השתלת קוצב שזה מה שנעשה מיד אבל מיד לאחר שהבחנו את הדבר הזה אה, נתנו, נתנו לו סופחים. של אה, נחושת שבעצם מפנים את הנחושת אה, מועשרת בעין עוד אצלו בגוף הדבר אה, מאוד חשוב בן אדם שאם לא היה לו אם גם אם היו משתיעים לו קוצב ולא עולים על הבעיה גנטית הוא היה חוזר עושה את אותו אירוע שוב פעם או או שהקוצב או הדפיברילטור היה פותרת בעיה לבבית אבל. הנחושת הייתה שוקעת בעצבים ושוקעת במוח ושוקעת במקומות זה אחרים. זה מדהים, זה מדהים. וזה בעצם נמנע ממנו, כי גם הספיכה הזאת היא סופ... סופכת, סופחת את מה ששקע בחלקו, וגם מונעת שקיעה נוספת של נחושת באיברים אחרים. ולא רק זה, בגלל שהמחלה גנטית אנחנו יכולים למנוע אותה בהריונות הבאים של אותם בני זוג. וואו, נשמע לי... חתיכת כן, עבודה, בלשות. ולא, ב... נכון, ולא רק זה, לאבחן בני משפחה נוספים. ובאמת היה בן משפחה אחד שלא ידע על קיומה של המחלה, כי עדיין היא לא התפרצה אצלו. ועל ידי זה שזיהינו, זה דוגמה למקרה שמהחולה עצמו אתה מגיע לבני משפחה שלו. שבני משפחה שאסימפטומטיים לכאורה שלא יודעים שיש משהו בקרבם בעצם על ידי הסריקה הגנטית אתה יכול לאתר ולהגיד להם היי hey, בואו נתחיל לטפל בכם עוד לפני שמופיעים הסימנים וגם נעזור לכם לתכנן הריונות הבאים. אז אני רוצה לסיום באמת לשוחח איתך בקצרה גם על בעצם אולי ההישג אחד המפורסמים של המכון שלנו זה גילוי הגן שאחראי על חלוקת הצדדים בגוף נכון זה איזה שהוא משהו שהתגלה פה אצלנו וזכה לתעודה בינלאומית. את יכולה לספר על זה ככה בקצרה לסיום? כן, זה אחד מהמכון הגנטי מצאנו בסביבות שמונה גנים, וזה אחד הגנים שמצאנו, שזה גן שלא היה ידוע קודם לכן באדם כגורם למיפוי של צידי הגוף. שוב, זה בזכותן של המשפחות שפונות, שמגיעות, שמודעות, שמשתפות פעולה. הייתה לנו משפחה רחבה שהיו בה כמה ילדים שהלב היה בצד ימין במקום ביד, בצד שמאל והתחול היה במקום השני במקום ההפוך והבנו שמדובר במצב שבו יש היפוך של איברים. למשמעות של היפוך של איברים זה לא רק עניין של ימין ושמאל זה לא ויכוח צידי אלא יש לזה משמעות כי ברגע שיש פגיעה בנדידה של האיברים לכיוון הנכון שלהם, יש גם מומי לב נוספים, יש בעיה בתפקוד של הטחול, יש אה, אה, אלמנטים נוספים שנפגעים, לא רק בגלל הנושא של הצידיות. ולכן המשמעות של קביעת צד היא מאוד חשובה. אנחנו גילינו פה בעצם את הגן שאחראי על חלוקת הצדדים בגוף. נכון, בעצם, נכון, נכון, מצאנו... את הפגם הגנטי שגורם לקביעת צדיות, שוב כמו במחקרים אחרים, שיתופי הפעולה הם קריטיים גם בגלל משאבים שאנחנו נעזרים במרכזים נוספים, הפעם זה היה עם קולבורציה עם חוקרת פרופסור רותי פרברי מבית חולים סורוקה. שהיינו בקשר איתה ועוד מרכז בארצות הברית, גם חלוקת המשאבים, גם בדיקות פונקציונליות, מדובר במחקרים שהם לא בסל, שהם עתירי תקצוב, שיתופי הפעולה האלה הם מניבים פירות יוצאים מן הכלל וזה אחת הדוגמאות. ותורמים גם לבריאות של כולם אני מניח, נכון מאוד. בעולם כולו זה גילוי שהוא בינלאומי. נכון. וואו, הספקנו פה לגעת בקצה הקרחון נראה לי זה נושא שיש לו עוד המון מעבר למה שדיברנו בהחלט פוטנציאל לפרק המשך בעתיד אולי לחפור קצת יותר לעומק על כל הסוגיות הגנטיות האלה. אני רוצה להגיד לך המון תודה רבה נהניתי מה, מהשיחה נהניתי מה. מהנושא עצמו תודה שבאת אלינו אני מזכיר למי שאלה מאזינים שהפרקים שלנו זמינים בכל רגע בכל האפליקציות בספוטיפיי באפל וגם בגוגל חפשו זמן בריאות פשוט המרכז רפואי שמיר גם באתר בית החולים אפשר למצוא כבר את רשימת הפרקים ההולכת ומתארכת שלנו בנושאים שונים ומגוונים תודה רבה על ההאזנה תודה שוב לבחור מסוראי תודה רבה חנן על ההזדמנות תודה רבה ונתראה בפרקים הבאים.